אני רוצה להגיד בתחילת דבריי שאני מרגישה קצת מאוימת לעמוד כאן מול קהל שעוין במידה רבה, אבל אני אנסה בכל זאת להגיד את מה שיש לי לומר, ואני רוצה להצטרף לניסיון של גדי לסדוק טיפה את הנחרצות שאני שומעת מאחור, ולהסביר למה ארגונים שאני חושבת שקשה לחשוד בתפיסת העולם שלהם, כמו ארגון בזכות, כמו אגודה לזכויות האזרח, כמו רופאים לזכויות אדם, כמו מרכז אדווה, כמו צוות הבריאות שקם במסגרת המחאה החברתית, כולם חשבו שהרפורמה בבריאות הנפש במתכונת הזו, קרי העברה לאחריות קופות החולים, זה לא רק דבר נכון וחשוב, אלא דבר הכרחי. אז את תפיסת העולם של שלי יחימוביץ' אני חולקת איתה, אני, למען הגילוי הנאות, אני באה עם אותה תפיסת עולם, ובכל זאת דעותינו חלוקות בכל מה שנוגע לבריאות הנפש, ואני אנסה בכמה דקות להסביר למה, יש לי גם הרבה מה להגיב לדברים שנאמרו קודם, אבל נשמור את זה לסוף ונראה מה נספיק. מבחינתנו, מנקודת המבט שלנו, הרפורמה בבריאות הנפש, ואני תכף אפרט קצת למה, היא פתח לתקווה גדולה, לתיקון ולשינוי שהמערכת זועקת אליו כבר 20 שנה. גדי הזכיר קצת את ההיסטוריה של הרפורמה, ואני אנסה קצת להתייחס יותר לעומק לדברים. מנקודת מבט של חוק ביטוח בריאות ממלכתי. חוק ביטוח בריאות ממלכתי בשנת 1994 בא בעצם להסדיר את מערכת הבריאות הציבורית במדינת ישראל. החוק מבוסס על ערכים חשובים של צדק, שוויון ועזרה הדדית, חוק שנחקק על ידי מיטב האנשים, ששוב לא ניתן לחשוד שהם באים עם תפיסת עולם קפיטליסטית, הוא בא להסדיר מערכת בריאות ציבורית במדינת ישראל, והחוק הזה קבע כמה עקרונות חשובים. הוא קבע קודם כל עיקרון של עזרה הדדית, במובן מבחינת מימון שירותי הבריאות, אנחנו משלמים מס בריאות כל אחד, אם תרצו תפיסת העולם הסוציאליסטית, כל אחד בהתאם ליכולותיו, אנחנו שווים בפני החוק מבחינת זכותנו לקבל שירותי בריאות, שירותי הבריאות שניתנים במסגרת החוק, הם ניתנים אוניברסלית, כולם שווים בפני החוק בזכותם לקבל את השירותים האלה, חוק מושתת על עקרונות של צדק, שוויון ועזרה הדדית, סולידריות במימון השירותים ואוניברסליות בזכות לקבל את השירותים האלה. אלה העקרונות של חוק הביטוח. החוק גם קבע מנגנון, והמנגנון אומר שהשירותים יינתנו על ידי גופים, על ידי קופות החולים, ארבע קופות חולים, שלצורך העניין הם הזרוע הארוכה של מדינת ישראל במתן שירותי הבריאות הציבוריים. ואני חושבת שטעות גדולה לקרוא להעברה לקופות חולים הפרטה. זו מערכת הבריאות הציבורית שלנו, אין לנו מערכת בריאות אחרת. זה מה שקבע חוק ביטוח בריאות ממלכתי, אפשר להתווכח אם זו הייתה קביעה נכונה או לא, אבל כך נקבעו הדברים בשנת 1994. גדי הזכיר שבאותה, בשלב שבו נחקק החוק, נשארו כמה תחומים מחוץ לסל שבאחריות קופות החולים. החוק הגדיר את קופות החולים כגורם שאחראי לספק לנו את שירותי הבריאות כגוף מבטח, לא במובן המסחרי של העניין, אלא כגוף מבטח במובן ש... המערכת כולה מושתתת על כך שכל אחד מאיתנו חבר בקופת חולים, וקופת החולים היא זו שאחראית למתן כל שירותי הבריאות שמוגדרים בסל בצורה מאוד מאוד מפורטת, סל שירותי הבריאות שמוגדר בתוך החוק. אותם שירותים שנשארו מחוץ לסל הזה, ובהם תחום בריאות הנפש, תכף נראה מה קרה איתם. אז אמרנו חוק ביטוח בריאות ממלכתי, מגדיר אוניברסליות, את השירותים בצורה אוניברסלית, זכאות לסל שירותים רחב, הזכאות הזו לא הייתה מוגדרת עד לפני שנתיים וחצי ביחס לשירותי בריאות הנפש, זמינות ונגישות של שירותים, כולנו מכירים ואתם מכירים היטב את המערכת כמו שהיא נראית היום, ותכף אני אתייחס לטענות של הייבוש, אכן נעשה הייבוש של השירותים האלה, זמינות ונגישות לא קיימים היום, תורי המתנה של חצי שנה זה תורי המתנה קצרים, יש מקומות שמעתי לא מזמן על מישהו שמחכה 4 שנים בתור לקבל טיפול, אזורים שלמים שבהם אין בכלל איפה לחכות לקבל טיפול, מכיוון שאין שם שום מרפאה ציבורית, לא ממשלתית ולא אחרת, משך המתנה, משכי המתנה מאוד מאוד ארוכים, וקבלת השירותים, כשאנחנו מדברים על שירותים ציבוריים, קבלת השירותים אמורה לא להיות מותנית בתשלום, תכף נראה מה קורה בתוך המערכת היום. מבחינת הערבות ההדדית והמימון של השירותים, כשאנחנו מסתכלים על מערכת ציבורית, אנחנו שואלים את עצמנו, בין היתר, מערכת היא מערכת שוויונית, ומערכת שיש בה
מימון הוגן, אנחנו מסתכלים על היחס בתוך המערכת הזו בין ההוצאה הפרטית לשירותי בריאות מסוימים לבין ההוצאה הציבורית לאותם שירותים. כשאנחנו מסתכלים על מה קורה במדינות ה-OECD שאנחנו מתיימרים להידמות אליהם, 71% מהמימון של מערכת בריאות מגיע כמימון ציבורי, 29% מגיע כמימון פרטי. המצב במערכת הבריאות בישראל לא מזהיר, יחסית למדינות ה-OECD, הוא עוד ידרדר מאז 2011, אבל עדיין אנחנו מדברים על 62% מימון ציבורי להוצאה הלאומית על בריאות, לעומת 38% מימון פרטי. כשאנחנו מסתכלים על מערכת בריאות הנפש, תמונה הפוכה לחלוטין. רק 33% מההוצאה הלאומית שלנו על בריאות נפש מגיעים מהכיס הציבורי, לעומת 67% שמגיעים מהכיס הפרטי. המשמעות של זה, אי שוויון בצורה הבוטה והגסה ביותר שאפשר להעלות על הדעת. המשמעות שאומרת שכשני שליש מהמימון מגיע מכיס פרטי, זה אומר מיידית, רק מי שיש לו כסף יכול לקבל וליהנות משירותי הבריאות. זה המצב נכון ל-2011, נתונים מתוך נתונים של הלמ"ס. אם אנחנו מסתכלים על מצוקות נפשיות, אחד המדדים לאיזה מידה המערכת נותנת מענה, זה מדד של מצב הבריאות באוכלוסיות השונות, האם יש פערים או אין פערים בין האוכלוסיות השונות. אם אנחנו מסתכלים למשל כדוגמה על השוואה בין ערבים ליהודים, אנחנו רואים שגם זה נתונים שלקוחים מתוך סקר שנערך במכון ברוקדייל, אנחנו רואים שגם מבחינת מידת המצוקה הנפשית יש פערים משמעותיים בין יהודים וערבים, וגם מבחינת היכולת לפנות ולקבל טיפול, גם שם יש פערים מאוד גדולים בין יהודים לערבים בתוך המערכת הקיימת היום. זאת אומרת, מערכת שמציגה אי שוויון בצורה העמוקה של המילה. לדוגמה, אני רוצה להביא דוגמה מפריפריה רחוקה ששמה ירושלים. בירושלים יש מערכת בריאות נפש באמת מפוארת, ואני בסוגריים אני אגיד שכשאני הגעתי לארגון בזכות, וזה היו ימים שבהם התחילו לדבר על הרפורמה בשנת 2006, אמרתי, מה פתאום רפורמה? יש כאן מרפאות ממשלתיות מעולות, נותנות מענה מעולה, למה להעביר את זה בכלל לקופות החולים? ואז התחלתי לקבל פניות מאימא בקרמיאל, שהבת שלה השמיע כל מיני אמירות שהעלו חשש לנטייה אובדנית, והיא פנתה למרפאה, ביקשה תור דחוף, קבעו לו תור אחרי 4 חודשים, התחלתי לקבל פניות מהנגב, התחלתי לקבל פניות מירושלים המזרחית, וגיליתי שהתמונה הרבה יותר גרועה מכפי שהצטיירה לי כמי שגרה במערב ירושלים. אז ירושלים יש מערכת בריאות נפש שיש כאן כמה מהעובדים במערכת הזו, נותנת באמת שירות מאוד מאוד טוב, גם שם יש תורים לא מבוטלים, אבל המערכת הזו נותנת מענה לשני שליש מתושבי ירושלים. שליש מתושבי ירושלים שגרים בחלק המזרחי של ירושלים, עד לפני כמה שנים, כמעט ולא זכו לקבל שום מענה. מרפאה לילדים לא הייתה קיימת בירושלים המזרחית, המרפאה האחת והיחידה שהייתה קיימת היא מרפאה שיושבת בחצר של בית החולים כפר שאול, בצריף בחצר של בית החולים כפר שאול, ונותנת מענה מאוד מאוד דל וחלקי לתושבי ירושלים. בעקבות לחצים שלנו, וגדי היה אז בתפקיד, אני חושבת זה בימים של גדי, בסופו של דבר משרד הבריאות עשה מעשה והוציא מכרז להקמת מרפאה, באמצעות מכרזים כאלה, דרך אגב, קמו לא מעט מרפאות בשנים האחרונות, והחשש שלנו היה שאם האחריות תישאר בידי משרד הבריאות, ובמשרד הבריאות גם היו תוכניות כאלה, אם האחריות תישאר בידי משרד הבריאות, מרפאות נוספות שיוקמו, יוקמו באמצעות מכרזים. ואם אנחנו מדברים על תהליך של הפרטה, זו הפרטה במובן העמוק והמלא של המילה. מרפאות שקמו באמצעות מכרזים, מרפאות שעובדות מצוין, יושבת כאן גרסיאלה שמנהלת את המרפאות באום אל-פחם ובשפרעם, אין ביקורת על איכות הטיפול שניתן במרפאות האלה, אלא למנגנון, מנגנון עמוק ומלא של הפרטה. המרפאות שקמות באמצעות מכרזים, למרפאות האלה ניתנת מכסה למספר מטופלים, ובמשך הרבה שנים, מדי שנה בשנה, פנינו למשרד הבריאות על מנת שיגדיל את המכסות האלה, מנגנון אחר מהמנגנון שקיים בקופות החולים. קופות החולים מחויבות לבטח ולתת מענה לכל אדם שמבוטח בקופה, הקופה לא יכולה לסרב לקבל אותנו כחברים בקופה. טענת הייבוש, אכן המערכת סובלת לאורך שנים מייבוש מחפיר. הסיבה שיש מחסור כל כך גדול, תולדה של ייבוש
של המערכת, של חוסר הפנייה מספק של משאבים כדי להרחיב את השירותים, כדי להוסיף עוד מרפאות, כדי להוסיף כוח אדם במרפאות קיימות על מנת לקצר את התורים. אבל איך הייבוש הזה קרה? מה אפשר לייבוש הזה לקרות? אם אנחנו מסתכלים על החוק ואנחנו מסתכלים על מה שקורה ברמה החוקית, הייבוש הזה התאפשר כתוצאה ישירה מכך ששירותי בריאות הנפש נותרו, בתוספת השלישית, נותרו מחוץ לסל שירותי הבריאות שבאחריות קופות החולים. ההשארה בתוספת השלישית, המשמעות שלה, תלות בלעדית בתקציב המדינה. הסיבה שבגללה הייבוש הזה התאפשר היא ששירותי בריאות הנפש... זה ברור שהחליטו לייבש, לא החליטו לייבש את זה, ברור שהמדינה לא הפנתה מספיק משאבים, אבל... זה נכון שהמדינה לא הפנתה מספיק משאבים, אנחנו רוצים לתקן... המטרה שלנו היא לתקן את המנגנון באופן כזה שהזכות לקבל טיפול נפשי לא תהיה תלויה יותר בגרחמה כזו או אחרת של ממשלה כזו או אחרת, היא לא תהיה תלויה בקיצוץ רוחבי שקורה חדשות לבקרים בתוך המערכת. המטרה מבחינתנו, המטרה העיקרית או אחת המטרות העיקריות של הרפורמה הייתה להגן בצורה ברורה מפורשת ומחייבת את הזכות לקבל טיפול נפשי במסגרת החוק באופן כזה שהמדינה תהיה מחויבת להקצות לכך את המשאבים, שהזכות לקבל טיפול תהיה מוגדרת בחוק, וזה מה שהרפורמה עושה קודם כל. הזכות לקבל טיפול החל מהראשון ליולי תהיה מוגדרת במסגרת חוק ביטוח בריאות ממלכתי. יש סל שירותים מאוד רחב שמוגדר בחוק, שאולי הבעיה של הסל הזה שהוא מדי רחב באופן כזה שאפשר לצקת לתוכו כל מיני דברים. יש הגדרה של סל שירותים מאוד מאוד רחב במסגרת החוק, ואת הזכות הזו היה הכרח להגן על מנת להבטיח את האפשרות של אדם שזקוק לקבל טיפול נפשי, לקבל אותו כחלק במסגרת החוק. אני מתכנסת לסיום. אני רוצה רק להגיד עובדה נוספת להזכיר, קודם צוטטה, שמענו את מיכל בירן שפנתה לבגץ, הסיבה שבגלה הרפורמה, אחת הסיבות שבגלן הרפורמה, גלגל הרפורמה הונע בשנים האחרונות, זה פנייה שלנו לבית המשפט העליון. בית המשפט הכיר בכך שאי החלת הרפורמה מביאה לפגיעה חמורה בזכותם של אנשים לבריאות, ולכן בית המשפט הוציא בשנת 2005, נתן צו על תנאי למדינה. בצו הזה בית המשפט חייב את המדינה ליישם את ההחלטות של עצמה ולקיים את הרפורמה, ובעצם בית המשפט נשאר כבייביסיטר, כמו שהם נוהגים לכנות את עצמם, עד 2012, עד שמשרד הבריאות הודיע שהוא עומד ליישם את הרפורמה באמצעות צו. אחת הסיבות שבגללן בית המשפט התערב, היא שהאופן שבו הזכות הזו הייתה מוגדרת בחוק עד היום, היה מדי מעורפל, ולכן כל ניסיון לפנות לבית המשפט, לעזרתו של בית המשפט בעבר, לא צלחו. כך שאם אני אסכם, הרפורמה קודם כל מאפשרת להגן, מביאה לכך שזכותו של כל אדם לקבלת טיפול נפשי תהיה מעוגנת בחוק. הבהרה מי הגורם שאחראי לקבל טיפול, הנושא של בריאות הנפש מופיע עד עוד יומיים, גם בתוספת השנייה וגם בתוספת השלישית, ולכן יש ערפול ביחס לשאלה מי הגורם שאחראי לתת את הטיפולים. הרפורמה תבהיר את השאלה הזו אחת ולתמיד. בית המשפט קבע בעצמו בשתי עתירות, בית המשפט העליון קבע בעבר בשתי עתירות שהובאו לפתחו, שצריך קודם כל להבהיר את זה במסגרת החוק. הגדרת סל שירותים, הרפורמה מעבירה את ההגדרה לתוך הסל באחריות קופות החולים, תוספת התקציב כבר דיברנו, פריסה גיאוגרפית רחבה יותר של שירותים, אנחנו כבר עדים לזה, והפסקת ההפרדה שאני משערת שאבי יתייחס אליה גם בהמשך.
אחת הטענות שנשמעות כשמדברים על הרפורמה זה שהיא תכניס שיקול כלכלי לתוך המערכת. ואני באה ואומרת, אני רוצה שאת השיקול הכלכלי תעשו אתם כאנשי מקצוע. אני רוצה שמי שיושב ונותן טיפול לאנשים, יזכור, יסתכל על המערכת כולה, לא יסתפק רק בלתת את הטיפול הטוב ביותר שיכול למי שנמצא אצלו באותו רגע בתוך החדר, ויגיד הבעיה הכלכלית היא בעיה של מישהו אחר, אלא שתזכרו אתם שמחובתכם לתת טיפול לכל אדם שזכאי לו על פי חוק, ותביאו אתם בחשבון את העובדה שהמשאבים במערכת ציבורית הם משאבים לעולם, שהם לעולם מוגבלים ולעולם בלתי מספקים, ולכן הכרחי לעשות גם את השיקול הזה ולחשוב למי חשוב לתת יותר טיפול, כמה טיפול יותר חשוב לתת, ולזכור שתורי ההמתנה האלה שקיימים היום חייבים להתקצר. ערב טוב, אני מודה לכל מי שבא, לכל מי שהגיע, לעמיתי שמערך אותנו למפלגת העבודה. אני חבר, מייצג היום את ארגון בנפשן, ארגון של מתמחים בפסיכולוגיה למען מערך בריאות הנפש הציבורי. אני אתחיל בלהקריא כמה ידיעות, אנחנו מתמחים, אנחנו בשטח, אנחנו יודעים מה קורה. אני אתחיל בלהקריא כמה ידיעות קצרות. קבוצות טיפוליות של הורים ובני זוג של מתמודדים נסגרות במרפאה במודיעין, אין להם קוד F. באיכילוב, הורים שלא מוכנים להעביר מידע לילדים שלהם, מציעים להם מסלול טיפול פרטי. חוק השליש, אנא סיימו את הטיפול בשליש מהזמן המוקצב, צריך לחסוך כסף. בבאר יעקב מופסק טיפול לנפגעות גילוי עריות ותקיפה מינית. הורים מוותרים על המשך טיפול ילדים עקב חרדה לתיוג. כל זה קורה, זה לא עתיד, זה לא נבואה, זה קורה עכשיו בשטח. אני אציג את המצגת של איך שאנחנו רואים את הרפורמה, ואנחנו חושבים שזה מחטף שרע בריאות הנפש. ונתחיל. ונתחיל עכשיו. אז באמת אנחנו שומעים הרבה מילים, הרבה מאוד מילים בזמן האחרון ממשרד הבריאות, לצערנו מסמכים כתובים אנחנו רואים פחות. בואו נתחיל בלראות מה קורה. דוקטור טל ברגמן לוי, ראשת שירותי בריאות הנפש במשרד הבריאות, בראיון לרדיולוגים ברשת ב', אומרת, לאו דווקא צריך להגיע להבחנה, אין צורך להגיע להבחנה על מנת לקבל טיפול במסגרת הרפורמה. לעומת זאת, פרופסור אפק, מנכ״ל המשרד, אנחנו ברפואה, לקרן אויבך בסדר יום, אנחנו ברפואה עובדים על בסיס הבחנה מבדלת, חשיבה הבחנתית והבחנות, זה מהות הרפואה. חודש לפני תחילת הרפורמה, שיודעים עליה 20 שנה מראש, הצעת חוק ב-2007, הצו עבר ב-2012, שני אנשים הבכירים במערכת הבריאות עוד לא מסוגלים להגיע להסכמה לדבר הבסיסי ביותר, מי יקבל טיפול במסגרת הרפורמה? או שהם לא יודעים, לצערי, אני גם נאלץ להגיד שאו שהם לא אומרים אמת. אז מי באמת זכאי? בואו נדבר על זה. סל השירותים המקצועיים נתנו לפי שיקול דעת מקצועי מבוסס הבחנה או חשד להבחנה מתוך ההסכמים כללית. למיקרופון, סליחה. זה בניגוד לזה שבמחקרים של מרכז המידע והמחקר של הכנסת הוכח שההתניה של טיפול בהבחנה מביאה לירידה באיכות הטיפול, סגירה של אשפוזי יום ו... הפסקת התערבויות מניעתיות. בואו נסביר שנייה משהו על הבחנות. יש את ה-ICD-10, זה ספר ההבחנות הפסיכיאטרי, הוא מתחלק לקוד F, בפשטנות רבה, אני מתנצל, אין לנו הרבה זמן, הפרעות נפש קשות, סכיזופרניה, מניה דיפרסיה וכדומה, ולקוד Z, קוד Z מהווה סיבה למפגשים טיפוליים, כאשר ישנה נסיבות או בעיות שמשפיעות על בריאותו של האדם, אך לא מהוות מחלה. קוד Z במסגרת הרפורמה הזאת לא יקבלו טיפול. כן, הם מקבלים עכשיו. ומתוך הקופה של מאוחדת. ומתוך... תצעקי כמה שאת רוצה, אני אמשיך לדבר. הבחנות Z. חברים, שאלות בסוף. שאלות בסוף. חברים, שאלות בסוף, שאלות בסוף. הבחנות זה, הבחנות סייקותרפיד לא היו זכאים לטיפול מתוך ההנחיות של קופת חולים מאוחדת. אגב, מסקירה משווה, אנחנו שומעים המון ספינים בשנים האחרונות של פסיכיאטרים בכירים שאומרים, קוד זה, זה לא קוד, אי אפשר לטפל על בסיסו, זה לא באמת משהו שנותנים אותו, אי אפשר לקודד בלי קודף, סיפורים מפה עד להודעה חדשה, אבל מתברר ממחקר של הכנסת, שדווקא במדינות שעשו רפורמה דומה, אוסטריה, אנגליה, בלגיה, נורווגיה ושוודיה, כל החמש מדינות מעמידות לבסיס המטופלים קוד Z את השירותים שלהן. כל המדינות, רק בישראל,
המציאו מחדש את הפסיכיאטריה, אי אפשר לתת טיפול על בסיס קוד Z. אגב, מה זה קוד Z? בואו ניתן כמה דוגמאות שנבין שאנחנו לא מדברים פה על שטויות. היסטוריה של התעללות בילדות, קונפליקטים הורים ילדים, מוות של בן משפחה, היות קורבן לפשע או טרור, דחייה חברתית, הגעה לטיפול נפשי בגיל ילדות על רקע של התעללות, כל אלה לא יקבלו טיפול אם הם לא יראו מספיק סימפטומים. יחכו שהם יהיו באמת חולים ואז ייתנו להם טיפול. אגב, ואחוז משמעותי מהמטופלים, בעיקר בנוער וילדים בתחנות הציבוריות, מקבלים טיפול על בסיס קוד Z. ורעיון קשר, חברים, תודה. מתוך רעיון בגיא זוהר, דוקטור אביב יערי, מנהל מחוז שומרון בכללי, פסיכיאטר, עונה לגיא זוהר, ששואל אותו בשבוע הגאווה, נער שבא לקבל טיפול, מתלבט אם לצאת מהארון, יקבל טיפול? דוקטור אביב יערי עונה, אני אומר שאם אין מצוקה נפשית שאפשר להגדיר אותה כאיזושהי הפרעה, גם אם חולפת, אז אין צורך בטיפול נפשי. חשד להבחנה, מסבירים לנו גם... מסבירים לנו גם על חשד להבחנה, משהו שדחפו לתוך ההסכם בשביל ליצור קצת עמימות. חשד להבחנה, חשד להבחנה זה סטטוס זמני, וכמו שבאמת קופות החולים מסבירות לנו, יש להגיע להבחנה בסיום שלב האינטק, כלומר על שתי פגישות טיפוליות נוכל לקבל על בסיס חשד להבחנה, אנחנו באמת מודים לזה. למה לא הפרעת הסתגלות? אומרים לנו, תדביקו לכולם הפרעת הסתגלות, שעכשיו, אגב זה מה שקורה בשטח, מדביקים לכולם הפרעת הסתגלות, כי רוצים לתת להם טיפול. הפרעת הסתגלות זה תגובה לא רגילה לאירוע חיים שהוא לא יוצא דופן מתוך ה-DSM. קוד Z זה מצוקה נפשית שנובעת מאירועים שלעיתים קרובות הם בלתי רגילים בהגדרה. על להיות קורבן לפשע אי אפשר לקבל הפרעת הסתגלות. אגב, כשיש קונפליקט בקשר הורי ילד, למי ניתן את ההפרעה? לילד? להורה? לקשר? למה המדינה לא מתעקשת על זכאות על בסיס קוד Z? מה רועי בן משה, סגן מנהל האגף לתכנון, תקצוב ותמחור במשרד הבריאות, מסביר לנו את זה מצוין. לפי בקשת הקופות החולים, וכדי להפחית את העומס עליהן, הוצע האפשרות הזאת מסל שירותי הבריאות. משרד הבריאות חוסך עלינו כסף. היעדר סל שירותים, מה יקבל מי שכן זכאי? כולכם יושבים פה, בואו נשמע מה תקבלו. לכתוב בסל שירותים פסיכותרפיה פרטנית, זה כמו לכתוב בסל בריאות הגוף תרופות. זה כללי, זה לא נותן כלום, זה לא מחייב את הקופות. בהסכמים מופיע 9 ו-12 מגעים, אומרים לנו שזה רק הסדרי התחשבנות, אז לא, זה לא, אם אתה מתקצב את הקופות ב-9 ו-12, אתה תקבל 9 ו-12, לא יותר. אומרים לנו זה רק ממוצעים, טוב רוב עולם פה פסיכולוגים, למדתם הרבה סטטיסטיקה בחייכם, אתם מבינים שממוצע של 9 אומר שאחד, שחלק מקבלים 1, חלק מקבלים 17, אף אחד לא מקבל טיפולים ארוכי טווח שהרבה מהמתמודדים צריכים של 50, 80 ו-150 מגעים. רבותיי, לא נסגרו מרפאות, נוספו מרפאות, 61 מרפאות חדשות, נכון, חלק קטנות מאוד, פרופסור ארנון אפק, דוקטור ערד קודש ממאוחדת במועצה הלאומית לבריאות הנפש, אומר, כן, פתחנו קופות חדשות, מרפאות חדשות עם 1.4 אנשי צוות במרפאה. אם היו יכולים לשים 3/4 פסיכיאטרים במרפאה, גם את זה היו עושים. אגב, מרפאות נסגרות, יש פה מכתבי פיתורים, מרפאות כן נסגרות. הנגשה לפריפריה, קוד Z לא זכאים, עוני, אבטלה, כל המצוקות חיים של הפריפריה לא יזכו בטיפול. יש מרפאות עם פסיכיאטר וחצי שיתנו רק תרופות, וזה מה שנקרא לסמם את הפריפריה ולמסמס אותה. אבל יש מלא כסף, לאן הוא הולך? יש מלא כסף, לאן הוא הולך? מעט מאוד מהתקציב הזה הגיע באמת לטיפול בציבור. יהיו תקורות, יהיו עמלות ויהיו שאר גוזרי קופונים. צחי בן ציון, לשעבר פסיכיאטר ראשי לקופת חולים לאומית, הסביר את זה היטב. משרד הבריאות נותן לי 8 פגישות ממוצע. מישהו מהקהל צועק לו 9. הוא עונה, גם אני צריך משכורת, כפרה עליך, לא פשוט, אשתי, אתה יודע. משרד הבריאות, האמת מממן 9, אבל לי יש כסף ל-8, וליזם הפרטי של לאומית תעביר עליו את השירות, יהיה כבר כסף רק ל-7. בעניין התקציב אנחנו שומעים כל מיני סיפורים על זה שעדיף תקציב לא צבוע, שככה הקופות לא יוכלו לטעון שנגמר להן הכסף. מעניין, בכל הכנסים בעם המלח של בחירי משרד הבריאות והאקדמיה, כולם הסכימו, אם התקציב לא יהיה מסומן, הקופות עלולות להשתמש בכספים לאוכלוסיות אחרות. אבל בצו השעה משנים. אומרים לנו, אפשר לתבוע את הקופות פעם ראשונה, על מה? הן לא מחויבות לתת כלום, שום דבר. הן לא מחויבות לתת לנו כלום, על מה נתבע אותן? על 9 מגעים? כל הסמכות עברה אליהן. מה כן יהיה? יהיה שרפ.
כל הקופות לא מחויבות לתת כלום, התורי המתנה עברו פשוט מהתחנות הממשלתיות לתחנות החדשות של הקופות, כל הקופות מציעות למטופלים שלהם מחיר של טיפול פרטי ב-130 שקל לפגישה, במסגרת הסל הבסיסי, לא בשוק הפריטי, במסגרת הסל הבסיסי מציעים להם 130 שקל לפגישה, והאם מדובר במקרה? לא, כבר בכנסי ים המלח של שנים עברו, אמרו בצורה ברורה, כל הצוותים ממליצים להשתמש באמצעים להגבלת הביקושים לרמה סבירה ואפשרית מבחינת העומס על הקופה הציבורית, וכן בתשלומים ישירים על ידי מקבלי השירותים. גביית תשלום ישיר או באמצעות ביטוח משלים או פרטי משרתת את מטרת הגבלת היקף השירותים. מההתחלה, מה שעבר בראש זה איך להגביל את השירותים ולסמצם אותם. וזה המקום שהרפורמה הולכת אליו. תיקונים תוך כדי תנועה לא היו. משרד הבריאות ויתר על חובתו לשמש כרגולטור עד הראשון לראשון 19, התחייב לקופות שהוא לא יעמיד להם סטנדרטים חדשים בתחום בריאות הנפש. ואגב, אם הם היו רוצים לתקן את הליקויים שאמרתי עכשיו, הצעת החוק כבר הייתה עוברת ב-2007 בקלות, הם לא רצו. ולבסוף, אני רוצה להודות לכל הארגונים שאיתנו, ועוזרים לנו, רוצה להודות למר מודחי בסון שכבר דיבר פה, נציג משפחות החולים בבית החולים הברבנל, למר קובי כהן וגברת און נבות ממתי הפעולה של ארגון הנכים, למר קובי שטנברג, יושב ראש ועד ההורים הארצי, שיצרף לחברה הכנסת מיכל בירן ולחנה שטרוק כהן בבגץ, ועוד מספר מטופלים ומתמודדים שפנו גם כן. ואני אגיד עוד מילה אחת, זה פעם אחת שיועבר תקציב לבריאות הנפש. אנחנו הולכים לבזבז אותו. תקציב לא צבוע זה כאילו אם לא העבירו לנו כלום. וזהו. ואנחנו הולכים לפספס את ההזדמנות הזאת. לא תהיה לנו עוד רפורמה בשנים הקרובות. תודה רבה.